עוד לא הסתיימה להתקפה של באר שבע. עכשיו ברוכיאן, כדור קצר מדי. מרקוביץ' עם מקרייב גובר עליו. עכשיו סירושטיין טרי ורענן. דאגה לספסל של אשדוד. מרקוביץ', באר שבע שולטת בדקות האחרונות. זה להסתיים בשער מבחינתה של אשדוד. סיאקו, ברוכיאן, איציק נש עד הרגל של מקרייב. אין הגנה להפועל באר שבע. הרחקה לא טובה של אילוז עד למרקוביץ'. סבא, יש לו בעיטה חזקה לילד הזה. עדיין לא ניסה אותה ממרחק התקפה הזו של אשדוד. ברוכיאן, עכשיו סוארס. ברוכיאן, עכשיו סוארס. יש כאן עברה. עכשיו סוארס. יש כאן עברה על סבא. והנה ברוכיאן נופל. עכשיו באר שבע מתעורר, דוחף את הקבוצה שלו עכשיו בסיאקו, אין כדור הקרן. סוארס דוחף שם, הוא זה שעובר את העברה. עכשיו באר שבע מתעורר, דוחף את הקבוצה שלו עכשיו בסיאקו, אין כדור הקרן. סוארס דוחף שם, הוא זה שעובר את העברה של חמיד לתוך הרחבה. גביש עם הכדור הזה, נותח אותו לאחור. זאדה מציל אותו, כדור החוץ של באר שבע. ביטון, ורטה עכשיו. סירושטיין עם מסירה טובה לצמח, שני המחליפים של מזרחי. עם מסירה טובה לצמח, שני המחליפים של מזרחי. קבל חזרה את הכדור סירושטיין, עכשיו צריכה לבוא הפעם! כמעט בשער עצמי